בעלי עסקים, כמה לידים אתם מפספסים פשוט כי אין לכם נוכחות דיגיטלית שמשדרת מקצועיות? או אולי דף הנחיתה הישן שלכם מבריח לקוחות פוטנציאליים? דף נחיתה הוא איש המחירות הטוב ביותר שלכם. הוא חייב להראות מעולה ולהניע לפעולה. הבעיה היא שבניית דף כזה לוקחת שבועות ארוכים, דורשת אנשי מקצוע וגוררת כאב ראש טכני. תכירו את StoryBiz, המערכת שתשנה את הדרך בה אתם מביאים לקוחות. בלי מתכנתים ובלי סטודיו לעיצוב. אתם פשוט עונים על מספר שאלות באשף קצר, ותוך 10 דקות בדיוק יש לכם דף נחיתה פרימיום באוויר. המערכת החכמה לא רק בונה את הדף, היא מעצבת לוגו ייחודי, משלבת תמונות איכותיות ובוחרת גופנים מדויקים לאופי העסק. היא אפילו מקימה מגזין מקצועי מובנה שבונה לכם סמכות ברשת. הדף הזה יעבוד בשבילכם מסביב לשעון, כך שגם כשאתם ישנים, העסק צומח. ולגבי העלות, אתם תופתעו לגלות כמה שזה משתלם. לחצו על הקישור והתחילו את הסיפור שלכם עם StoryBiz.